מחפשים כיוון עם אלי לוי ומיכל כספי. לילה טוב, אלי. לילה טוב, שבוע טוב. מה שלומך? אני בסדר גמור. אני שמחה לשמוע. אני רוצה להזכיר שאנחנו לקראת יום הזיכרון, שאנחנו מציינים אותו בשלישי רביעי הבאים, והתוכנית שלנו היום תהיה בסימן יום הזיכרון. אני רוצה, לפני שאנחנו מתחילים, להזכיר למי שלא זוכר שעמותת מעלה בעצם הוקמה לזכרו של עוז מנדלוביץ' שנפל בצוק איתן, ואתה אבא שלו. כן, אני אמנם לא אביב הביולוגיה, ואני גידלתי אותו. אבל אבא לכל דבר. כן, חלק משמעותי בחייו.